בתחילת השנה ליוויתם אותנו לכיתה. אמרתם שיהיה לנו הקטנים בהצלחה. סיפרתם לנו עד כמה ללמוד כאן זה כיף וכמה כדאי להתחיל במסע. הבטחתם לנו שתשמרו עלינו ואפילו לקחתם אותנו להסעה. אבל לא גיליתם לנו שתעבור לשנה, תעזבו אותנו ותלכו לבית ספר אחר. וזה לא פייר. אבל אנחנו גדולים ומבינים שבסוף כיתה ט' מסיימים ועוברים לתיכונים. רק שתבינו, אנחנו קצת עצובים, כי אנחנו מאוד אוהבים ורגילים, ואתם גם מאוד חמודים ויפים, בוגרים כאלה ומאוד גדולים. היום אנחנו נפרדים בחיבוקים ונישוקים. תתנהגו יפה כמו שאתם יודעים, תלמדו טוב ותעשו כבוד לנו הקטנים, תמיד נהיה גאים כשאתם האחים שלנו הגדולים. תבואו בחגים ובכלל מתי שאתם רוצים, אנחנו נחכה לכם ונשמח שתהיו מאושרים. תזכרו שיש לכם אחים קטנים שאוהבים אתכם מאוד, האחים שלכם מכיתה א' מבית ספר לאומנויות, שאותכם תמיד אוהבים.